יש לנו להודות לשם שסיכה אותנו שבוע לפני חג השבועות, טוב ההכנה שמותן על עם ישראל להכין את עצמם לחג השבועות. כבר עברנו שש שבועות שעם ישראל סופר יום יום, מתקרב עוד יום ועוד יום, וכל יום עם התיקונים שלו. הנה, עברנו כבר שש חלקי שבע. והנה, מתקרבים לשבוע האחרון, ששם, כפי שמוסבר כל העניין של הספירה, נגד השבע מידות, שזה חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. אנחנו עכשיו בשבוע של המלכות, שכל מה שיש לנו לתקן בכל השבע שבועות, זה עיקר תמיד החלק של המלכות. וכפי שאני תמיד מסביר, מלכות הפירוש, העשייה שלנו. עשייה בפועל, מה שאנחנו עושים, זה נקרא מלכות. הכוונה היא כשאני נזיז דבר מפה, זה משתייך למידת המלכות. כשאני הולך מפה לשם, כשאני גורם איזושהי פעולה שתיעשה, זה נקרא מלכות. אז בכל המידות, כשמשל מישהו משהו, מה זה חסד, מה זה גבורה, ושאר הדברים, הכל מתבטא בחלק העשייה. אם יש דברים של דיבור או מחשבה, זה שייך לדברים, למידות מסוימות. אבל המלכות, כפי שרב נתן מרחיב בזה, בעניין הזה, שכל מה שאנחנו מתכוונים בכל המידות, וכל המידות הרי מורכבות מכל השבע המידות, החלק המעשי שלנו, מה שאנחנו צריכים לתקן במידת החסד, זה החלק של המלכות שבחסד. כדבר בגבורה, החלק המלכות שבגבורה. כשאנחנו נמצאים בשבוע של המלכות, זאת אומרת שכל העשיות של כל המידות מרוכז בשבוע הזה. זה שבוע בעל עוצמה רבה. הנה אנחנו רואים בפועל שעם ישראל הלכו במדבר והגיעו הגיעו למדבר סין בראש חודש סיוון. כך כתוב בתורה, בחודש השלישי. לא כתוב שם באחד לחודש, אבל באופן פשוט, המפרשים, התרגום שם מסביר שזה היה בראש חודש. ואז כתוב, ויחם שם ישראל כנגד ההר. אז רש"י מדייק שם, כתוב מלשון ויחל, מלשון יחיד. תמיד כתוב, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. פה כתוב, ויחם, זה הפעם היחיד שכתוב ויחם, אומר רש"י, כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת, עם ישראל הגיע בהכנה שלהם מזמן הפסח ועד ראש חודש סיוון, הגיעו להבנה כזו שלקבלת התורה צריך להיות כאיש אחד בלב אחד. התנאי הזה, כפי שרבינו מסביר, זה לחל על כל שנה ושנה שביהודי רוצה באמת לקבל את התורה. לא סתם לחגוג את חג השבועות במיני מתיקה שנהוג בעם ישראל. עם המחלי חלב, אולי גם המחלי בשר, עם כל הדברים הטובים, אבל לא לשכוח לקבל, להיות, להכין את עצמנו להיות כלי לקבל את התורה הקדושה. אם רוצים על באמת, אומר רבינו,
זה תלוי בכל שנה ושנה שאפשר לקבל את התורה מחדש, ועם התנאים של ויחן ישראל. הרבינו מספר, רבנוס מספר על רבינו שיהודי מישהו בא לשאול אותו עצה לחשק ללימוד התורה. אז רבינו אמר לו שישתדל לא לדבר על שום יהודי, על אף אחד מעם ישראל. לא לדבר עליו. וככה רבינו הסביר לו, כל יהודי יש מושרש בתורה. וכשהוא מדבר על מישהו, זה כאילו שהוא משהו לא טוב, אז כאילו שהוא מטיל פגם בשורש שלו בתורה. הרי אנחנו מסתכלים בתורה, התורה הקדושה שלנו מורכב מאותיות, כל אות מורכב מכל מיני קווים. אם הוא, יש לו איזה תלונה על מישהו, זה אומר שכאילו שהחלק שלו לא תקין בשורש שלו בתורה. אם זה ספר תורה שחסר משהו, אז קוראים לזה ספר תורה פסולה, ואי אפשר לעשות על זה ברכה, אי אפשר לעלות על זה בתורה. בתורה כזו לא קוראים בספר תורה כזו. אז אין אפשרות ללמוד. כשיש לנו ספר תורה כשר, שם אפשר ללמוד. כשאפשר ללמוד, אז לומדים. שם, משם הבא השורש של החשק, של החשקות התורה. זה כשמשתדלים לא לדבר על אף אחד, אז יש לנו ספר תורה שלמה שאפשר ללמוד בזה ולברך על זה לפני ואחרי. וזה מה שאנחנו גם רואים, ככה אומר רבינו, ספר המידות. ואת זה אנחנו רואים, השורש שלו זה בזמן קבלת התורה בפועל. שעם ישראל אז קיבל את התורה, אז היה מצב כזה של ויחן שעם ישראל כנגד האב. אחרת, אני יודע כמה זמן היו צריכים עוד לחכות, אבל עם ישראל עסקי להבין שככה, זה התנאי, אחרת זה לא הולך. אז הכינו את עצמם, אז השם נתן להם. אבל באמת אנחנו יודעים ככה, תמיד אנחנו ביד השם כחומר ביד היוצר. תמיד אנחנו אצל הקדוש ברוך הוא ביד השם. כשבן אדם מחדד את העניין ומרגיל ומאמין עד שהוא יודע שכל המאורעות שלו, הכל ביד השם. כפי שכתוב בספרי קודש, שהוא מאמין במנה שלמה שאף אחד לא יכול להרע לו אם אין רצון מלמעלה שככה יהיה. נו, אז אנחנו כחומר ביד היוצר. זה אומר ככה שזה שעם ישראל זכה להתאחד כאיש אחד בלב אחד, אנחנו מדברים לא מאיזה שניים שלושה איש, עשרה איש או מאה איש, מדובר ב600,000 גברים, חוץ מילדים ונשים וכו'. כולם היו כאיש אחד בלב אחד. מן הסתם זה היה הפעם היחידי עם כל הקיום של העולם שקרה דבר כזה. ואיך זה היה יכול לקרוא? שעם ישראל היה רצו את זה. עוד פעם, אנחנו כחומר ביד היוצר, שהקדוש ברוך הוא ריחם עליהם ונתן להם את זה מרוב הרצון שלהם. אתה אומר, בן אדם חושב, שבודק את הלב לרגע, סוקר את הלב, הוא חושב איך שהוא מסתכל על עם ישראל באופן כללי, אלו הרחוקים מתורה ומצוות ומעשים טובים, אלו שיותר קרובים, אלו שהחוג הזה והחוג השני, ובחוג שלו עצמו יש לו גם כן ביקורת לפעמים בלי סוף על הלדה ועל ה... נו, והוא חושב לרגע איך אפשר להגיע לזה. אבל כנראה בכל זאת, וזה אותו מצב היה גם כן בעם ישראל כשיצאו ממצרים, אבל הבינו ש... הם מתכוננים לקבלת התורה ולא הולך אחרת. רק ככה אפשר לקבל תורה. רק על ידי שמסרים את כל המסכים המבדילים בינינו לבין שאר העם היהודי.
כל אחד כפי, כפי המעמד שלו, ואם יש לנו הרגשה על מישהו שהוא רחוק מהתורה, אז הלב שלנו רק צריך להתמלא ברחמנות, ואיך אפשר לעזור לנפש הזה, למשמה יקרה, אז איך אפשר לעזור. לעורר תפילה, איזו בקשה להשם. אבל לא שבסקי, להתרחק ולהרחיק, שלא שייך. כי אם אנחנו חושבים בכיוון הזה, אז אנחנו מזיקים לעצמנו. זה דבר לחלק אחד, החלק היותר קשה, צריך לדעת ככה. מסופר על הבעל שם טוב, שפעם הזדמן לו שראה חילול שבת. ומאוד הסתעזע מזה. הוא אמר ככה, הקדוש ברוך הוא לא היה מראה לו את זה, אם זה לא היה שייך לו. מי יודע, אני חיפש, כנראה שיש לזה גם חלילה של חילול שבת. והתחיל לפשפש במעשיו. עד שהוא עלה על זה, שהוא שמע על מישהו, שמישהו דיבר על איזה צדיק. ככה אבל שם תנוע על הצדיק, הגמרא אומרת שהוא בחינת שבת. והוא לא מחה די הצורך, אז הוא ראה איזה, זה כביכול כמו שהוא ראה חילול שבת שמחללים על איזה צדיק שהוא בא בבחינה הזו של שבת, אז הוא הבין את זה. ודאי תקף מיד עשה תשובה על זה. כשאנחנו פותחים את העיניים, חושבים לרגע במחשבה איך נראה העולם ולמה, כאילו שאנחנו בסדר והרחמנות על כולם חוץ ממני, כי אני בסדר. אם הקדוש ברוך הוא מראה לנו עולם כזה, כנראה שאנחנו גם כן בתוך העולם, יש לנו איזשהו קשר שאנחנו צריכים לתקן, יכולים לתקן, וחייבים לתקן. ואז כשמסתכלים על זה בצורה כזה, עם מבט כזה, אז לא שהוא הנידח ואני הבסדר. צריכים, אנחנו גם כנידחים, כמו שקוראים, הנפשות היקרות, הנשמות החשובות של עם ישראל, שמתגלגלים איפה שמתגלגלים, ואם הם עדיין לא בתיקון, אז אנחנו לא בתיקון. ולא בגלל שהם לא בסדר. כי הם, יכול להיות שהם, במצב שלהם, יכול להיות שאנחנו הרבה יותר לא בסדר מאשר הם. את זה צריך לשים לב על זה. הפועל יוצא מכל זה צריך להיות ככה. שלא לדון את אף אחד, לא לדבר על אף אחד, להסתכל על, בעין רחמני על מה שלא טוב, לא בעין מבקרת ובודקת וחלילה. דן את הנושא, את הלא טוב הזה לכף חובה. זה צריך לשמור מאוד. זה העבודה שלנו עכשיו, אם רוצים באמת לקבל תורה. צריכים לדעת ככה, כשמקבלים תורה מדובר, שולחים לקבל את כל הטוב. התורה נקרא טוב, ככה גמרא אומרת, כי לקח טוב נתתי לכם. תורתי אל תעשו. התורה נקראת טוב. אם רוצים טוב, אנחנו מרגישים שיש חסרונות. יש כמה חסרונות, יש הרבה חסרונות. זה חסר, זה דואג איפה הבריאות, זה חסר איפה הנחת, וזה איפה הפרנסה, ואיפה כל מיני הצטרכויות שמרגישים בחסר. והנה התורה היא טוב. התורה נותנת לנו את הדברים הכי טובים. וכפי שקראנו בפרשה הזו, אם בחוקותיי תלכו, מה יהיה? מה לא יהיה? הכל יהיה. ונתתי גשמיכם בעיתם, נתנה ארץ יבולה ויצאה את אימפריו. מלא מלא ברכות. כשמחזיקים את התורה כמו שצריך. אז לדעת כמה את קדוש ברוך הוא רוצה לעשות לנו טוב.
הוא נותן לנו את התורה בשביל לעשות לנו טוב, לא פשוט דואג לנו שיהיה לנו טוב, והטוב תמום בתורה. את זה בן אדם צריך להעמיק את המחשבה, דבר שם להאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותנו, ברא את התורה, התורה נבראה עוד הרבה לפני העולם, ככה כתוב במשלי, שהקדוש ברוך הוא כביכול, התורה, הקדוש ברוך הוא השתעשע עם התורה, עוד לפני בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא כביכול התייעץ עם התורה, עד כדי כך, כזה, קרבת התורה יש לשם אסבור. כפי שכתוב בזוהר, שישראל ואירה איתה, הקדוש ברוך הוא חד הוא, זה דבר אחד. אנחנו צריכים להרגיש את זה, על כל פנים להאמין בזה, שיש מצב כזה שאנחנו מתאחדים עם התורה, מתאחדים עם השם אסבור. וכל אחד כפי משהו יותר מתבטא לזה, הוא יותר מכלל בשם אסבור ובתורה. אבל אנחנו רואים שהדברים האלה הם לא באים ממילא, הם לא באים לבד. עם ישראל, כשהכין אותם, כשברוך אמר להם, ואמר למוישה, הוא הציח וסהום ממצרים, תעבדו נתוליקים על ההר הזה. אתה מוציא אותם בשביל שיעבדו את השם על ההר הזה, זה היה הר סיני, שפה יקבלו את התורה. זה היה התנאי ביציאה, על התנאי הזה. הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים. אז בדבר הזה גם כן, בן אדם יכול להרגיש שהתורה היא כל כך לא דמוקרטית, היא כל כך חד צדדי אפילו, היא כל כך לא בנויה, ואולי הייתה טוב לפני אלפי שנים, אבל היום, נו, ככה, זה שהכופרים והאפיקורסים כל הזמן מנסים למגן לנו. אבל כל המודרניזציה וכל מה שיש, הכל כלום בתורה, כי אם לא היה מושרש בתורה, זה לא היה קיים, כי רק בתורה, משם נברא העולם. כך כתוב שקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וככה הוא ברא את העולם. אז כל מה שיש בעולם, הטוב והפחות טוב, הכל מושרש בתורה, הכל נלקח מהתורה. וזה מה שהפחות טוב הפירוש על לצרם שאנשים הופכים את זה ללא טוב. את זה אנחנו צריכים להיות דבקים, לדעת שהתורה שורשה היא טוב, כי לקח טוב נתתי לכם. ואז כשאנחנו מסתכלים בעין נכונה, ורחמני על היקום בכלל, אפילו על הדומם ועל הצומח או לחי, ובטח על המדבר בכל חלקי העולם. אז פה מתחיל ההכנה שאנחנו מכינים את עצמנו להוריד את כל המסכים המפתידים וכל הדברים שתופסים לנו את הראש ונוגדים לנו את האמיתות בקבלת התורה. כשהיה בפרשת יתרו, אז דובר בנושא הזה, איך שהקדוש ברוך הוא מציג את עם ישראל, לעם ישראל, מה הוא רוצה מהם על ידי משה רבינו. הקדוש ברוך אומר להם, תהיו ממלכת כהנים, יודעים מה זה ממלכת כהנים. ממלכת הפירוש, הרי אנחנו מאמינים באמונה של מה שהקדוש ברוך הוא המלך, הוא המשה, הוא המנהיג. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כזה כוח של ממלכת, המלכות תהיה בידינו. וכפי שאנחנו מוצאים בצדיקים, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מושל על כל העולם, ומי מושל בי? ככה הקדוש ברוך הוא אומר, ולא מתבייש לומר, הצדיק מושל בי, שאני גוזר בקדוש ברוך הוא, והצדיק מבטל. הצדיק גוזר ואני מקיים, ככה הגמרא אומרת. זה נקרא ממלכת, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הממלכה. זאת אומרת שעד קבלת התורה, הקדוש ברוך היה מגלה את מלכותו כל הזמן, על ידי הניסים שהוא עשה במצרים, ולפני זה ואחרי זה. אבל ברגע שהקדוש ברוך נתן לעם ישראל את התורה, הממלכה נמצאת בידינו, בתורה,
ואם אנחנו מקבלים את התורה, אנחנו מקבלים את המאה המלוכה. נו. להבין מה שמחת השם, מה שמחת הקדוש ברוך בחג השבועות. רבינו מתחיל את הסיפור של הסיפור ה-13 מהשבע בטלרס. אז רבינו מתחיל עם סיפור כזה של ים מלך שרצה להעביר את המלוכה לבן שלו בחייו. אז רבינו אומר שם כך, וכשהמלך מעביר את המלוכה בחייו לבן שלו, בטח יש שם שמחה עצומה, ויש שם כל מיני תזמורות, וכל מיני הופעות, וכל מיני מנוע, הכל יש שם. כזה שמחה שהמלך מעביר את המלוכה לבן שלו. וזה המצב שלנו בחג השבועות. אנחנו יכולים להגיע למצב הזה. בעיצומו של חג השבועות, על ידי הכנה מעשית, טובה. להרגיש שאנחנו, זאת אומרת, אז, באופן פשוט, עד כמה שאנחנו נכללים בצדיק, כפי גודל הצדקות שלנו, אז כשיהודי מתפלל, אז מה פירוש? זה בדיוק מה שהצדיק עושה. הצדיק מתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מקבל את זה. וכמה צדקות שיהיה בנו, ככה אנחנו נתפלל, והקדוש ברוך הוא יקיים. ולפעמים צעקים, איפה הישועות, וכל כך מתפללים, ואיך יכול להיות, וכל זה. כשעושים את זה בכוח התורה, הרי רבינו אומר בפירוש, אנחנו יודעים שיש, שהקדוש ברוך הוא ברא גם כן את הבריאה בכוח ואחר כך בפועל. וככה ראי הקדוש מסביר. אנחנו רואים ככה, בתורה הקדושה כתוב שחודש ניסן זה החודש הראשון. איך כתוב? בחודש הראשון, ב-15 לחודש, יהיה חג המצות. לא, זה חודש הראשון, מה פה שחודש הראשון שלנו מתחיל השנה. אנחנו רואים, אחד בניסן, ראש השנה למלכים. לעומת זאת, אנחנו קוראים ראש השנה דווקא בחודש השביעי ובחודש תשרי. אז הרי הקדוש מסביר שהיה בריאה בכוח ובריאה בפועל. אותו דבר רבינו מסביר בתורה, באיזו תורה מסוימת, שהעניין שאנחנו רוצים לפעול משהו, אנחנו צריכים לעשות את זה עם שני הכוחות האלו. כביכול שאנחנו צריכים לברור את הדבר גם בכוח וגם בפועל. רבינו מסביר, הבריאה בכוח ובפועל זה התפילה והתורה. התפילה זה בריאה בכוח, התורה זה הבריאה בפועל. עכשיו, מה לפני מה? אז ידוע, רבינו היה אומר ככה, שהמתנגדים אומרים שהעיקר זה התורה. החסידים אומרים, העיקר זה התפילה. ואני אומר, יהודי צריך להתפלל וללמוד ולהתפלל. ככה רבינו ייחד את שני המושגים שכאילו מנוגדים, ורבינו הכליל אותם. ורבינו מספיק מסביר את זה בהסבר כל כך מפורט. העניין של תפילה זה עניין של בריאה בכוח. מה שייך אצלנו, באופן כללי בדרך כלל, לבריאה בפועל, אז באופן פשוט זה לימוד התורה. לימוד התורה, מה ששייך לכל אחד ואחד. אם ברור לו שהוא עושה ברכה, בגלל שככה ציוו בתורה, ככה חכמינו לימדו אותנו, זה נקרא שמקיים תורה. ואם בנמי, ומה שהיה, מה הפירוש בן אדם שרבינו אמר, שצריך להתפלל וללמוד ולהתפלל, אז מה מדבר? אז אנחנו רואים שני סוגי תפילה, לפני התורה ואחרי התורה. פירוש הוא כך, שהתפילה הראשונה מתפללים שיהיה לנו זכות ללמוד. התפילה אחרי התפילה ללמוד, על זה ש... זאת אומרת, התפילה יוצאת כבר מהתורה, הנה, התורה מלמדת אותנו להתפלל. אז אנחנו רואים איך כשמתנהגים נכון על פי היצות של הצדיקים, אנחנו ממש מגיעים לשורשי הבריאה שמשמה התהווה הכל.
אנחנו מגיעים לשורש של, מה אני אגיד, שורש של הקדוש ברוך הוא אמר יהי מאורות, כן? להבין מה זה יום השמש. יש כל מיני חשבונות איך ש... שאנשים רוצים להסביר הכוח של השמש, וכל מיני אסטרונומים וכל מיני, אפילו בצורה פיזית, כמה השמש מפיקה חום ברגע, במרחק כזה שהיא צריכה לשרוף דלק, מיליונים ומיליארדים של ליטרים בכל רגע. נו, עכשיו, היה מצב שלא היה שמש, כן? זה ברור. אז הקדוש ברוך הוא ברא איזשהו שורש שמשם יצא השמש, ושם אפשר להגיע. זאת אומרת שחם לנו לפעמים בשמש, אנחנו מגיעים לשורש ומחבים קצת, מתאים את השמש לכיוון אחר, שלא ישרוף אותנו כל כך. אותו דבר בכל מיני, אני מתכוון לומר, אני מקצין את זה קצת להבין מה נקרא שיהודי מגיע לשורש של כל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא ברא. כי הכל טמון בתורה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את זה, הוא הסתכל בתורה וככה הוא עשה את זה. כשאנחנו נכללים בתוך התורה, אנחנו נכללים בשורשים האלו. ואז באופן פשוט, הרי אף אחד לא הולך לכבות את השמש או להדליק אותה. ועכשיו יש את הטבע שהקדוש ברוך הוא שומר על הטבע, שהיא תעבוד כמו שצריך. אבל אין ספק שרחמי שמיים מרובים והכל מתנהל על פי מה שאנחנו מנהלים את השורשים, עד כמה שאנחנו דבוקים בתורה על באמת. וזה התכלית הבריאה שלנו. להעביר את הכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, שיהיה, והקדוש ברוך הוא מפעיל את זה, עד איזה שלב מסוים, אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נפעיל את כל הטבע שמתנהל. וכשאנחנו נפעיל את כל הטבע, אז יצא, איך אומרים, האנרגיית השמש תהיה כל כך בריאה וטובה, ושלא תזיק. היום יש מצב שמזיקה, שיכולה להזיק. אם אנחנו נגיע לשורש ונתקן בשורש, אז השמש לא תזיק. זה אחד מהפריטים, מהמיליונים של פריטים, מה שהקדוש ברוך הוא ברא, שהעולם נצרך לזה. וזה הסוד של הכוח גודל, הכוח הצדיק, שהוא מקיים בכזה תמימות את התורה הקדושה, שמגיע ממש לשורשי התורה, ואז אם הוא מגיע לנקודת השמש שהזכרתי, זה הפירוש שהוא מפעיל את זה עכשיו. וככה זה נקרא ואת רוח התומה האוויר מן הארץ. העולם מתמלא בכל כך הרבה עשייה טובה, עשייה דקדושה, שעם ישראל יהיו כל כך דבוקים בתורה הקדושה, יקיימו את התורה. הסתכלו תמיד בשלימות של התורה, על ידי שמסתכלים על הזולת בעין טובה ורחמני, ורוצים שגם כן, איך מזכים אותו גם כן, שיבין ושירגיש את טוב התורה, כי התורה נקראת טוב. וככה לאט לאט אנחנו מזכחים את הבריאה, והבריאה מתחילה להפיק לנו את הטוב שלה, שמה שכך כרגע הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בצורה שיהיה טוב. כל כתוב אנחנו מוצאים בכל יום שהקדוש ברוך הוא ראה בעיני טוב שהבריאה היא טובה. בכל יום כתוב טוב הרי, וביום שני שלא כתוב טוב, אז ביום שלישי כתוב פעמיים כי טוב. וירא אלוקים את כל אשר עושה והנה טוב. את הטוב הזה אנחנו צריכים לעורר על ידי התורה, ואז כשמעוררים את זה, אז הכל משפיע עלינו רק טוב. ואז אומות העולם, אוי אוי אוי, כמה מפחדים מעם ישראל, כמה מעריכים את עם ישראל, כמה יודעים להחזיר להם כבוד לעם ישראל. הרי ידעו בזמן שבית המקדש היה קיים, כל אומות העולם היו שולחים עדרים של אלפי פרות לבית המקדש, יקריבו את זה בשבילה. הם ידעו להעריך את עם ישראל, ידעו להעריך את בית המקדש. היום שאין לנו את זה, אנחנו צריכים לעשות את מה שניתן לעשות.
אבל הנה אנחנו מתקרבים לקבלת התורה וצריכים לא פתאום להתעורר, וואה, חג השבועות, ועוד חג השבועות כבר עבר. אנחנו עכשיו לפני, אפשר לתפוס את הרכבת ולעלות עליה ולהגיע למה שצריך להגיע. כמה טוב יהיה לנו. אם כל אחד יתאמץ בקטע שלו. שלמה המלך אומר בקהלת, האלוקים יבקש את נרדף. הקדוש ברוך הוא לא מתעלם מזה שנרדף. אז מעניין, הגמרא אומרת, אפילו שצדיק רודף רשע, אם בצורה של שהרשע נהפך לנרדף, אז הקדוש ברוך הוא מבקש אותו. כאילו הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, מרחם עליו, על הנרדף הזה. בדרך כלל זה ככה, צריכים להבין. כשצדיק רודף אחרי רשע, הוא רודף אחרי רשע בגלל שהרשע רודף אותו, הרשע רודף אותו. זאת אומרת, הבסיס הוא שהרודף הוא הרשע. וכשהרודף הוא הרשע, אז הקדוש ברוך הוא בטח מחפש את הצדיק, מנסה להגן עליו. אבל יש מצב כזה, לפעמים יש דברים שיוצאים מכלל פרופורציה, דוגמה, כל מיני מחלוקות, שיכול להיות שבהתחלה זה היה מחלוקת לשם שמיים, אחר כך זה מתגלגל עם כל מיני דברים אישיים, לשנאה אישית חלילה, אז חלילה עלול להיות מצב שאלוקים מבקש את נרדף. אני אומר את כל זה בשביל שאנחנו הרי תמיד מרגישים נרדפים, לכאורה. אנחנו נרדפים אחרי מהיצר, היצר תמיד רודף אותנו בלי הפסק. ובלי, לא נתן לנו, איך אומרים, נשימה אחת להתרווח ולהוציא איזושהי הנחה טובה שמחכים ורוצים להתפטר ממנה כל הזמן רודף אותנו בלי סוף. וזה אחד מהטענות שאנחנו צריכים להציג לפני השם יתברך, בנו של עולם. אתה הרי מבקש את הנרדף, אתה יודעת כמה אני נרדף, כמה אין לי מנוחה ממנו. אבל אתה צריך להרגיש עוד באמת נרדף. רבינו מספר בסיפור הזה של השבע בטלוס, של היום השישי. אז רבינו מספר ככה, שהיה איזה אחד רשע מרושע, מלך אכזר, שהוא רצה לתפוס איזה בת מלכה, הוא התאהב בה, ועשה כל מיני השתדלויות, והצליח לתפוס אותה. והיא לא הרגישה שהיא נמצאת באיזשהו מלך אכזר ורשע מרושע, אלא הוא נהל איתה כזה חיים זורמים ושוטפים, כאילו נוצר אפילו כימיה ביניהם וכזה, הכל טוב ויפה, אפילו ככה רבינו מציג את זה, שהיה להם האהבה. אחר כך כנראה, הרבינו מספר שם שפעם אחת הוא חלם חלום שהיא הולכת להרוג אותו. זאת אומרת שהיה מצב כזה של הבת מלכה שכל כך לא ידע את המקום שלה ואיזה סכנה היא נמצאת, רק שהקדוש ברוך הוא היה צריך להשתיל בו איזשהו שיגרון שהיא הולכת להרוג אותו. מה אנחנו רואים מזה גם כן? שאנחנו כחומר ביד היוצר. אבל כל זה אנחנו צריכים רק תפילה, רק לעורר החמי שמיים, ורוצה לטעון לקדוש ברוך הוא. אל תיתן לנו להיות נרדפים, אתה מרחם על נרדפים. אבל יש מצב חלילה שפתאום היצר המושחת הזה מתחיל להיות חבר שלנו, והוא דואג לנו.
ורבינו אומר שיכולות להתלבש במצוות אפילו. כך אומר רבינו בתורה הראשונה, כבוד החבר, איך אומרים, לכאורה חבר טוב, מעורר אותנו למצוות. אוי ואבוי, את זה צריך לעשות את הבירור הנכון. אבל באופן פשוט, אנחנו צריכים לדעת שהיצר הוא פשוט רודף אותנו. רודף אותנו ולא נותן לנו מנוחה. מנסה כל הזמן להפחיד אותנו, להכשיל אותנו. תמיד להשמיט את הקרקע על זה שאנחנו מנסים להתבסס, רק להכניס אותנו בטראומה. את זה צריכים לצעוק לשם, בנו של עולם, עד כמה אנחנו נהיה נרדפים. אנחנו חשקנו בתורה, אנחנו רוצים להיות מאוחדים בתורה, רוצים להיות, לחיות עם בירור אמונה בקדוש ברוך הוא. ולמה כל הזמן הדבר הזה מתשטש אצלם, כל הזמן הדבר הזה עוד פעם מקבל כזה בלבולציה, כזה אי בהירות, כזה קושי, עד כמה נהיה נרדפים. ואם מצליחים לעורר את הנקודה הזו אצל השם יתברך על אחרי שאנחנו מכירים על באמת שאנחנו נרדפים מהשונא הנורא הזה, אז מצליחים לשפוך איזו תפילה מעומק הלב, אין ספק שהקדוש ברוך הוא מתחיל להרים אותנו ולהגן עלינו ולתת לנו את הכוח ולהרגיש שאנחנו בעלי כוח לנצח אותו ולא חלילה להיות צרים למשמעתו, אלא לדעת לקיים את מה שדוד המלך אומר בתהילים, ריגזו ואל תחטאו, להרגיז את היצר טוב על יצר הרע, ככה גמרא אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. אפשר פשוט להרגיז אותו ולדעת, להרגיש שאנחנו זורקים אותו מהמחיצה שלנו, מה ששייך אלינו. ואין ספק שכל זה בזכות התורה, בכוח התורה. אמרתי שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר רע, אוי אוי אוי, כזה רודף, אבל בראת תורת אבים. ויחד עם זה בראת את התורה, שהוא מה שממוסס אותו, הוא מה שיודע להמתיק אותו, מה פירוש להמתיק אותו בצורה כזו, שפתאום הוא באמת נפח לחלק מיצרתו. וזה מה שאנחנו אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. הגמרא אומרת, מה זה בכל לבבך? צריך להיות כתוב בכל לבך. מה זה לבבך? כאילו שני לבבות. אז אומרים, מה אומרת? נכון, יש לנו בלב גם חלק שהיצר טוב שוכן שם, יש לנו חלק שיצר הרע שוכן שם, זה כאילו שני לבבות. אז בכל לבבך פירוש בשני יצריך, גם ביצר הטוב וגם ביצר הרע. אז יש זוכים באמת להכיר אותו ולהגיד לו, אתה פשוט מנסה כל הזמן לרמות אותי ואני לא מוכן בזה, לצוק לו, להסתלק. ואז בכל זאת יש לנו אותו, אז אין לו ברירה רק להיפך לחלק של יצר טוב, וזה נקרא בשני יצריך. הכוונה היא שאנחנו רואים שמהתורה הקדושה כמה טוב יוצא לנו. יש חלילה, אף אחד לא יחשוב שהתורה הולכת להגביל אותו, ושהתורה לא מפרגנת לו, ושהתורה רק אומרת לו כל הזמן לא ולא ולא, עוד פעם לא ועוד פעם לא, וכאילו שלא נותנים לו נשום ולחיות. בדיוק הפוך, התורה נותנת לנו כזה יצות טובות, אל תעשה את זה כי זה סכנה, אל תעשה את זה כי זה עוד יותר סכנה, תעשה את הטוב ואז יושפע עליך מה שתרצה. ואת זה צריך להשתכנע, להיות משוכנע בזה, שהתורה הזו מקור, כי באופן כללי, הרי כולנו רוצים את התורה, וכולנו מרגישים שקרובים לתורה ורוצים, אבל הנה בדברים הקטנטנים, שבקטע המעשי, שצריכים לחשוב על באמת, מה התורה הייתה רוצה, איך אני באמת צריך לנהוג, איך אני צריך לראות, איך אני צריך לדבר, איך אני צריך להופיע, כל דבר ודבר,
לסגול את זה עם, עם הדת התורה, עם מחשבת התורה, ולא שהכל יהיה, איך אומרים, יותר אופנתי, יותר אלא לדעת מה הרצון השם, מה הקדוש ברוך הוא הקים בתורה את, את הרצון שלו, ושמה זה צריך לומר לי, ואז כשמבטלים את הרצון שלנו, כמה אנחנו זוכים להתאחד עם התורה, כמה התורה עצמה שמחה איתנו, כמה הקדוש ברוך הוא שמח איתנו. והדברים האלה הם לא בשמיים, כך כתוב. לא בשמיים, למור מי יעלה לנו השמיים, נקיים, להביא אותנו ונקיים אותנו, ולא מעבר לים. הגמרא דווקא אומרת שמה, כי אם הייתה בשמיים, היינו צריכים לחפש דרך לעלות לשמיים ולהביא אותה, כי כל כך היא טוב לנו. אבל חסד השם שעוד יותר הוריד את זה אלינו. ואיך כתוב, מה הגמר של הפסוק? בפיך ובלבבך לעשותו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה בתוך הפה שלנו, בתוך הלב שלנו, צריך רק לגלות את זה. אין ספק שתמון אצלנו את הכוחות האלה, בפרט עכשיו שעם ישראל מבחינת זמן מכין את עצמו לקבלת התורה, צריכים לשאוף הרבה לזה, לרצות את זה. באמת להיות מאילו מקבלי התורה, מאילו שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם את התורה. הרי אנחנו מוצאים כל מיני ביטויים בחז"ל שיש דורות שהם לא שייכים לתורה, אפילו שהם אחרי מתן תורה, אבל הם לא שייכים לתורה. כי הגמרא אומרת ככה, כתוב בפסוק, דבר ציווה לאלף דור. שבעצם הקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה רק אחרי אלף דורות. שיעבור אלף דורות, ואחר כך הוא ייתן את התורה. הקדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא מתקיים, אז הוא נתן את זה אחרי 26 דורות. זאת אומרת ככה, מאדם הראשון עד נוח יש 10 דורות, מנוח עד אברהם עוד 10 דורות. מאברהם אבינו עד עם ישראל שעמדו בהר סיני, יש עוד 6 דורות. הקדוש ברוך הוא נתן להם. ומה הקדוש ברוך הוא, הגמרא שואלת, אז מה עם כל הדורות האלו של התף תף קוף עין דל דורות? זאת אומרת ש 974 דורות שהם היו צריכים להיות לפני מתן תורה, לפני קבלת התורה. אז הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא שתל אותם בכל דור ודור. במשך הבריאה. נו, איך אנחנו יודעים להבחין מי זה ומה זה? אנחנו צריכים לדעת אם מי להשתדך, הוא שייך לתורה או לא. אז הגמרא אומרת, והיוון עזי פנים שבדור. ככה וככה מכירים אותם. זה הסימן שלהם, מוטבע עליהם. שיש להם עזות פנים, סימן שהם לא שייכים לתורה. הם הדורות האלו שהקדוש ברוך הוא לא רצה לתת להם את התורה. את זה אנחנו צריכים טוב לברר, שאנחנו חלילה לא נהיה בינינו. נהיה תמיד את מתלמידיו של אברהם אבינו, איך שכתוב, שלנו נפש שפלה, רוח נמוכה, להיות מאלו שלא חלילה עם הנזות פנים, שהשם יצילנו. אז אנחנו מפרישים מעצמנו את הדורות האלו שלא שייכים לתורה. ועכשיו, אם אנחנו שייכים לתורה, אז צריכים להתחיל להכין את עצמנו. השם יהיה בעזרנו, שלא נרמה את עצמנו, לא ניתן ליצר לרמות אותנו. ושנכיר אותו טוב, ונדע ממה, איך להתרחק ממנו, והרבה לבקש מהשם. ואז המציאות אומר, זאת אומרת, זה אוטומטי. במציאות זה ככה, אם אנחנו נתנהג ככה, אז המעגל הבא גם כן ידע איך להתנהג. אין ספק שזה משפיע אחר כך לשאר המעגלים. אבל אני מדבר דבר ראשון, הקרבה הראשונה, מה ששייך אלינו, שזה הילדים בעיקר, ידעו שיש משהו, יש דברים. מישהו סיפר לי פעם על איזושהי משפחה בירושלים,
כשראו שנה התקרב חודש, חודש אלו, היו רואים כזה ממש פחד. מישהו סימן על איזה סבתא שם, שראו את הסבתא שחודש אלו כבר דופק בדלת. הבינו כבר הגיע, הבית היה מתנהל תחת כזה פרוז'קטור של חודש, של חודש אלול, חודש הרחמים, חודש הסליחות, חודש שצריכים המון להשקיע בתחנונים, חודש של הכנה לראש השנה, לכיפור, לעשרת ימי תשובה. יש דברים כאלה, אני מקווה לומר שזה לא רק מה שמספרים על צדיקים, צדקניות מיוחדות. בדורות הקודמים זה היה יותר רווח בין העם הרגיל. ואנחנו צריכים להמשיך את הדבר הזה עכשיו גם כן. לא נדבר מאילו שזכו מה שזכו. אנחנו פשוטי ים, והלוואי שנהיה פשוטי ים. ולא נהיה חלילה מפושעי העם, שלפעמים זה בלא יודעים שהשם יצילנו. להיות מהפשוטי ים שרוצים לדעת, מכינים את עצמנו לקמפלוס הטוירו. בחג השבועות צועקים נעשה ונשמע, מגלים רצון שאנחנו חפצים בתורה. ואז השם יהיה בעזרנו, שנזכה קצת לחנך את הגוף, לרסן אותו, להוביל אותו באיזשהו כיוון, במהלך של התורה, בדרך התורה. וכפי שאמרתי, אין ספק ובהכרח שזה משפיע על הסביבה, משפיע על הקרובים והיותר רחוקים ועוד יותר רחוקים. והכל נזקף לזכותנו, אם אנחנו זוכים להשפיע, אם אנחנו יודעים שהשפענו, לא יודעים שהשפענו, למעלה יודעים, זה נזקף לזכותנו. ככה מתואר בהרבה ספרים, שבן אדם לפעמים מגיע למעלה, הוא רואה שמוכנים לו כאילו אוצרות, שהוא לא יודע, הוא לא יודע שהוא עבד עליהם אפילו. וכל זה רגע דווקא נזקף על ידי, לזכות על ידי איזו פעולה טובה שהוא עשה, שמישהו התרשם מזה וגם המשיך, ועוד מישהו התרשם מזה, והוא היה המשקיע הראשון, מקבל שכר כנגד כולם. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא יש לו נחת רוח מדברים טובים כאלו. נו, בוא נפרגן לקדוש ברוך את הנחת רוח האמיתי, שזה יהיה הנחת רוח שלנו. אחרי הכל, אנחנו יודעים, מהשבועיים, שבועיים שעברו, שישבנו פה ודיברנו, כבר התבגרנו בשבועיים, ככה הזמן רץ וחולף, אין לנו כלים להחזיק אותה ולתפוס אותה. אז צריכים לרוץ עם הזמן ולהספיק מה שצריך, כי אפשר לדחות כבר, אנחנו כבר מספיק באיחור, איך שאומרים. צריכים להזדרז, יש כזה ביטוי מרבינו, צריכים כבר הרבה להזדרז בשביל שעוד מספיק משהו. איכשהו, השם יהיה בעזרי, אנחנו צריכים להגיד הכי מה, להרגיש הכי מאושרים. הנה, הולכים לקבל תורה, הולכים לקבל, הולכים להיות עם הנבחר, ממלכת כהנים, הולכים לקבל מלכות. ולא על ידי שיבחרו בנו. הקדוש ברוך הוא כבר בחר בנו ומוכן לתת לנו. אנחנו רק צריכים להיות מוכנים לקבל. בוודאי השם יהיה בעזרנו, שיש פה שפר בעולם הזה ובכל העולמות. שיהיה לעם ישראל הכי טוב, שיהיה לעם ישראל טוב, יהיה לכל העולם טוב. עד התיקון השלם בקרוב. אמן.